אז בשיעור הזה אנחנו גם נלמד לבטא, נמשיך לראות איך מבטאים וקטורים, ואז כל העסק הזה מתחיל להיטמע. שוב, זה דבר ישירות אנחנו נפגש איתו בבגרות. ישירות, בסדר? את הדברים האלה. כלומר, זה לא שאלת בגרות, אבל מה שאתם רואים עכשיו, זה איזה כלי שאנחנו נשתמש פה כמעט בכל שאלה בגרות, שם מופיע הוקטור הגיאומטרי. בואו נראה. אז יש לנו מלבן, ABCD, אומרים, נסמן את הוקטור DA, נכון? DA, הנה. V. כן, קו למטה, לא לשכוח. ואת הוקטור DC ב-U. DQ שני שליש, DQ שני שליש וקטור, שני שליש מ-DC. הוקטור DQ הוא שני שליש מ-DC. קודם כל זה אומר ששני הוקטורים באותו כיוון. כרגע אנחנו רואים את זה כי בהמשך יכול להיות שגם לא נראה את זה ונצטרך להבין. מה שנקרא תלות ליניארית, נשאיר את זה להמשך, לא לסוף. עוד מעט, עוד שני שיעורים, נגיע לתלות ליניארית, לא להיבהל, זה שום דבר. DQ ו-DC הם באותו כיוון, אנחנו יודעים כי זה מלבן, נכון? מה נשאר לנו? רק הגודל. מה זה אומר? שני שליש, הגודל של, של DQ הוא שני שליש מ-DC. אני חושב שאתם מבינים את זה בגיאומטריה. זה שני שליש מכל זה. עכשיו, אז אני רוצה לבטא את הוקטור DQ. כמה שווה הוקטור DQ? שני שליש U. כל זה U, זה יהיה שני שליש מ-U. ומה זה יהיה? מה שנשאר, כן? משלים לאחד כלומר. זו המשמעות של הנתון הזה. אז PB הוא שלושה רבעים מ-AB. שוב, DC ו-AB זה מלבן, DC. מה אנחנו מסיקים? ש-DC ו-AB באותו כיוון, נכון? אז איך אמרנו עושים? DC, DC. שווה AB. מה זה אומר שהווקטור DC שווה ל-AB? שווים בכיוונם ובגודלם ובאורך שלהם. זה מתקיים במלבן. ברגע שאני רשמתי את זה, בעצם הבנתי ש-DC מקביל ל-AB במקרה הזה, ושווים באורך. אז AB הוא גם U, נכון? AB הוא גם U. אז אני ארשום פה AB, כאילו זה נתון, בסדר? אז אם PB זה שלושה רבעים מ-AB, אז PB הוא שלושה רבעים מ-U. כמה זה AP? נעשה את החץ. AP זה יהיה רבע, נכון? נשלים לאחד. תזכרו בגיאומטריה, אם היה לכם גדלים כאלה ביחס כזה, כן? זה שלושה רבעים מזה, כן? אז אם זה היה ארבע יחידות, אז אתם יודעים, זה שלוש וזה אחד. כמו יחס. אוקיי, מה אתם רוצים? אז התייחסנו לנתונים. זה נתון לנו. הבא באמצעות U ו-V, הבא באמצעות U ו-V, את AQ ואת DP. AQ ו-DP, בסדר? מה אמרנו? בוחרים מסלול שתחילתו זה זה וסופו זה זה. AQ, נלך ככה וככה. AQ, שוב אני מדגיש, מי שיבחר ללכת ככה, יקבל את אותה תוצאה. אולי אנחנו נראה את זה. AQ, אז אני הולך זה AD, פלוס DQ. שימו לב, AD זה אותו גודל של DA, רק בכיוון הפוך. הפוך, ולכן יהיה מינוס V. ועוד DQ זה שני שליש U. ורשמנו את זה. זה הכל. לא מאמינים, רוצים ללכת מפה לפה, בוא נראה. זה AB. מ-A להגיע ל-Q, זה מה שמנה אותנו. AB ועוד BC ועוד שליש, לא, ועוד CQ. שזה שווה AB, אמרנו זה U. ועוד BC. BC, שימו לב, אנחנו VC, CB זה V, נכון? אותו גודל ואותו כיוון. אז BC, אם אני בא הפוך, ולכן זה יהיה מינוס V. ועוד CQ. עוד פעם, QC, QC, זה שליש U, אני בא ככה, זה יהיה מינוס. שליש U.
עכשיו מחברים, זה מה שאומר חיבור וקטורים, סקלר, חיבור, כפל, סקלר, זה כל הסיפור. U זה שלם, נכון? אחד, פחות שליש U. זה שני שליש U, נכון? לא צריך, אין פה נימוקים ודברים כאלה. קבל את אותו דבר, בסדר? לא משנה איך בא. באים מההתחלה אל הסוף. אוקיי. אתם מבינים? זה, לומדים, כרגע לבטא את זה, לבטא את זה, אחר כך תוכיח שזה שווה לזה, כל מיני דברים כאלה. מה עוד היה לנו? AQ, ביטנו, DP. DP, אז זה פה. בואו נלך במסלול הקצר, אתם כבר הבנתם שאם נבוא ככה, נקבל אותו דבר. גם אם אני אבוא ככה וככה, זה לא משנה. העיקר שיהיה לי את הוקטורים האלה, לבטא אותם בעזרת U ו-V. אז DP שווה. DP שווה ל-DA ועוד AP. DA, DA זה V ועוד AP, רבע U. זה כבר הכנו מראש ולכן זה נראה ככה שזה מהיר. עכשיו נעשה עוד דבר קטן. אומרים לנו שיש איזה נקודה R המקיימת AR שווה ל-U ועוד חצי V. הסבר איך נמצאת הנקודה R. בואו נראה. U. אז U, יש לנו את זה, נכון? אני צריך ללכת U חיובי, בכיוון החיובי, אז באותו כיוון של U. ואחר כך יש לי חצי V. אז נניח פה זה האמצע של BC, זה לא טוב לי, תסתכלו. אם אני הולך AR, סליחה, AR, U מינוס, מינוס, זהו, משהו לא היה בסדר לי. מינוס. אז דווקא נלך בכיוון לא נכון. אם אני רוצה ללכת, להגיע ל-R, זה איפשהו, לא, סליחה, אני לא יודע איפה R, אבל אני יודע שיש פה U. יש פה U, אם אני בא ככה, אני הולך מינוס V, נכון? יש לנו U, מינוס V, אם אני הולך ככה, עד לפה. A, B, C, A, C, זה הוקטור A, C. U, מינוס V, כן? בכיוון הפוך. אבל אומרים לי מינוס חצי V, אז אני יודע שאני צריך ללכת U, וללכת חצי מ-V. חצי, לא V שלם, חצי. פה נקודה R, במילים אחרות היא באמצע BC. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אגיד לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בשיעור הבא, אז תודה, ביי ולהתראות.